什么都可。שמעת מה קרה? הוא מגיע. אז מי מגיע? כאן ג'ודי ניר, לא צהרון עושה ממה. התבשרנו ממש כעת, כי לפני שעות אחדות נחתו בארץ ישראל הנסיך וויליאם האם והנסיכה קייט וילדר, ואיתם יורש העצר, מלך העולם, עומרי האם. שם בתוך מיטה מול קיר ענק כחול, קר וזול, לפעמים אתה נהנח בלי קול, ובכל זאת אמא שם שומרת גם כשאתה גדול, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, מלך החיות או מלך ההרים. אם תטפס אישה רק הוא תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. שם אתה תמיד כל מה שתרצה, רק תבחר, כך אומרת היא. ואתה שואל מה עוד אפשר, מה שלא הייתי בטח לא אהיה. היא מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב, מלך החיות או מלך ההרים. אם תטפס אישם רק הוא תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. בשבילה אתה מלך השירים, בשבילה אתה יכול להיות כל מה שבא לך לרוב, מלך החיות או מלך הערים. אם תטפס אישם רק הוא תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד אתה מלך העולם, מלך
בדרך.